בסרטון הזה נעבור על האפשרויות השונות במערכת נוטרייד. אז כמו שאתם יכולים לראות, התפריט הראשי נמצא למעלה, יש את המתכונים שלי, חומרי הגלם שלי, תמחור, הגדרות ועזרה. אנחנו נעבור על רוב האפשרויות שנמצאות פה. המסך הראשון שמגיעים אליו הוא מסך המתכונים שלי, ונתחיל מהאזור העליון. יש אפשרות לבוא ולראות את המתכונים הסטנדרטיים או תתי מתכונים. תתי מתכונים הם אפשרות שנדבר עליה בהמשך. מאפשרת לכם ליצור שימוש נוסף במתכונים שאתם עושים, או להשתמש בחומרי גלם שמורכבים מחומרי גלם משלהם. נחזור לרגיל. בכל טבלה כזאת שתרמצו במערכת יש אפשרות למיין על ידי לחיצה על הכותרת. כאן זה מיון לפי שם המתכון, לפי סטטוס, מקט וכו'. יש אפשרות כאן גם לבחור האם לסמן פריטים מסוימים. אני יכול לבחור לסמן את הפריטים האלו למשל. זה בעיקר מיועד עבור פעולות של ייצוא. אם אני לוחץ כאן על התפריט, יש אפשרויות ייצוא שונות. יש אפשרות גם לסנן את הפריטים. אז במקרה הזה אני יכול להציג רק את אלה שסימנתי, או את כל הפריטים. אני יכול לרשום שם מסוים של מתכון, או חלק מהשם, ולראות את המתכונים שעונים על הקריטריון הזה. יכול לבחור סטטוס, מקט וכו'. יש אפשרות ללחוץ כאן למעלה בשביל לבטל את כל הסינונים ולראות חזרה את כל המתכונים. נבדוק עכשיו את מסך חומרי הגלם שלי. אז פה יש לנו אפשרויות של להציג את החומרי גלם הפרטיים שאני יצרתי, או לראות חומרי גלם של נוטרייד שאני משתמש בהם במתכונים שלי. כמובן שחומרי גלם כאלה אין לי אפשרות לערוך אותם, אבל יש לי אפשרות לבוא ולראות את הנתונים שלהם, וגם להעתיק אותם לחומר גלם שלי, או להחליף חומר גלם אחד באחר. הוספת חומר גלם במקום הזה. ויש אפשרות גם לגלול ימינה ושמאלה, לראות עוד נתונים, ערכים תזונתיים של חומרי הגלם שיצרנו. למרות שגם לחיצה כאן על החומר גלם עצמו מציגים לי את כל הנתונים. תמחור זה מסך שמאפשר לנו להגדיר מחירים של חומרי גלם שבהם אנחנו משתמשים. זה מיועד בעיקר עבור דוח התמחור שנראה במתכון עצמו. הגדרות מאפשרים לנו לעשות דברים שהם בדרך כלל די חד פעמיים, כמו להגדיר נושאים שאנחנו משתמשים בהם למתכונים.